אהלן. טוב, אז הסרטון הזה הוא הסרטון הראשון שבו אנחנו בכלל מתחילים ללמוד ערבית. ראשית, כמה עובדות כלליות על השפה, ואז נתחיל את השיעור הראשון, שהוא יעסוק בניקוד בערבית. אז קודם כל כמה עובדות בכלל על השפה הערבית. ראשית, ערבית, ממש כמו עברית, היא שפה שמית. זה אומר שלערבית ועברית יש את אותו אב קדמון, זאת אומרת אותה שפה קדומה, שממנה צמחו גם ערבית וגם עברית. זה נקראת שפה פרוטו-שמית, השפה הפרוטו-שמית, ומהסיבה הזו בעצם יש הרבה מילים בערבית שהן דומות ואפילו זהות למילים בעברית. למשל המילה אח היא זהה, אבל המילה אוכט היא קצת שונה, אבל היא מאוד דומה. אוכט בערבית זה אחות. לא רק המילים דומות, אלא גם הדקדוק, למשל אותיות איתן שמציינות עתיד בעברית, הן זהות גם בערבית. שנית, ערבית, גם היא ממש כמו עברית, נכתבת מימין לשמאל. אבל, שלא כמו בעברית, בערבית יש 28 אותיות. יש בה צלילים שאין בשפה העברית, ויחד עם זאת, יש בעברית צלילים שאין בערבית. עוד עובדה חשובה היא שהערבית היא שפה דיגלוסית. מה זה אומר? זה אומר שיש את השפה הספרותית, זאת הפוסחה, והיא השפה הרשמית, זו השפה של כלי התקשורת, זו השפה של האוניברסיטאות, היא שפה אחידה בכל העולם. זאת אומרת, יש לה את אותם חוקים, את אותו אוצר מילים, יש בה אחידות. לעומת זאת, השפה המדוברת זו השפה שבעצם האנשים מדברים אותה בחיי היום-יום. לא בתקשורת או באוניברסיטאות, אלא באופן יומיומי בין חברים בחיי היום-יום שלהם. היא, שלא כמו הספרותית, היא משתנה. זאת אומרת שבכל אזור מדברים אותה קצת אחרת. למשל, הערבית המרוקאית שונה מאוד מהערבית הלבנונית. ויחד עם זאת שניהם צמחו מתוך הערבית הספרותית. לגבי הכתב, חשוב מאוד לדעת שאנחנו כבר אמרנו שכותבים מימין לשמאל, שיש 28 אותיות, ובנוסף לזאת יש דרך כתיבה אחת מקובלת, אבל כאשר כותבים בכתב יד, אז נהוג לשנות קצת חלק מהאותיות ואת הצורה שלהם, כדי להקל בעצם על הכתיבה. זה אומר שיש לנו גם את הצורה הרשמית וגם את הכתב יד. עוד משהו חשוב הוא שהכתב הערבי, שלא כמו הכתב העברי, הכתב הערבי מתחבר. כלומר, כל האותיות מתחברות האחת אל השנייה, למעט 6 אותיות. כלומר, 6 אותיות לא מתחברות לאותיות שבאות אחריהן. האותיות האחרות יכולות להתחבר אליהן, אנחנו נראה את זה, אבל הן לא מתחברות לאותיות שבאות אחריהן, ולכן הן נקראות אותיות סנוביות. כלומר, אותיות שאפשר להתחבר אליהן, אבל הן לא מתחברות, ואנחנו נדבר על זה כשנתחיל ללמוד את האותיות. היום השיעור מדבר בעצם על הניקוד בערבית. בערבית יש 3 תנועות. מה זה תנועה? הכוונה בתנועה היא כמו או, כלומר, האוויר נמצא בתנועה, הוא לא עוצר. או להבדיל מהיצורים, שזה בעצם האותיות, שכשהוגים אותם האוויר עוצר. ג. בקיצור, בערבית יש 3 תנועות וסימני ניקוד שמסמנים את התנועות האלו. זאת אומרת, יש לנו סימן שמסמל את סימן שמסמל וסימן שמסמל אי. ויש לנו עוד סימן ניקוד אחד, שהוא הסוכון בערבית, הוא כמו שווה בעברית, הוא מסמל חוסר תנועה. כלומר, אין תנועה לאות, והוגים אותה ממש כמו שהיא, למשל ת. אז הנה סרטון קצר שעשיתי, הוא מסביר בדיוק את סימני הניקוד האלה. בבקשה. אוקיי, מרחבה יא תלמיד, היום אנחנו נדבר על סימני הניקוד בערבית. כמו שכבר קראנו, הצלחנו להבין קצת, עכשיו אנחנו נראה בעצם איך זה עובד. אז אנחנו נשתמש באות דל. אתם לא צריכים להכיר אותה, אנחנו נלמד אותה בהמשך, אבל רק שתדעו, זאת האות ד' בערבית. ככה היא נראית, היא נקראת דל. אוקיי? הוגים אותה ממש כמו ד' בעברית. ואנחנו נשתמש בה כדי לראות איך מנקדים בערבית, זאת אומרת איך משתמשים באותם סימני ניקוד שלמדנו. אז למטה בכחול אנחנו יכולים לראות את סימני הניקוד. האות הראשונה, הדל הראשונה, הכחולה מימין, מנוקדת בפתחה. למדנו שפתחה זה קו אלכסוני שנכתב מעל האות, כמו שאנחנו רואים כאן. זאת אומרת, יש לנו דל עם פתחה. במקרה הזה, כשאנחנו משתמשים בפתחה, אנחנו יודעים שצריך להגיד את התנועה כלומר,
דל עם פתחה יוצר דה, ד ואה. אחרי זה, בדלת השנייה, אנחנו רואים שיש בה את הסימן שנקרא קסרה. קסרה זה בעצם הסימן שעושה לנו, הניקוד שעושה את הצליל E, מקביל לחיריק, כמו שפתחה מקבילה לפתח, לא אמרנו, אז נגיד, פתחה זה כמו פתח בעברית, קסרה זה כמו חיריק. זאת אומרת שזה עושה לנו את הצליל E. ולכן אם יש לנו את האות דל במקרה הזה, מנוקדת בקסרה, סימן שצריך להגות אותה D. אוקיי? אז דל עם פתחה כמו פה דה, דל עם קסרה כמו פה D. ואחרון חביב זה כמובן הדמה. שימו לב שאומרים דמה עם ד עמוקה, עם דלת עמוקה, ולכן אנחנו עושים מין קו כזה מעל הדלת. תתעלמו מזה כרגע. מה שחשוב זה שתדעו שככה התנועה נקראת, דמה, והצליל שלה הוא. אוקיי? אז דל עם דמה נותן לנו את הצליל דו. אז אני חוזר מההתחלה. דלת עם פתחה, דה. דל עם קסרה, די. דלת עם דמה, דו. עכשיו יש לנו פה מילים, אנחנו כמובן לא יודעים לקרוא אותם עדיין, אבל אנחנו נשתמש בהם כדי לראות שאנחנו פחות או יותר מבינים. אז המילה הראשונה היא דג'אג'. שימו לב, דה, יש לנו דלת עם פתחה, לכן זה דה. דג'אג'. אתם יכולים לנחש שהאות השנייה עושה צליל של ג', ולכן גם לה יש פתחה, ולכן גם היא תגיד, וגם היא תהגה דג'אג'. אוקיי? שימו לב אגב, דג'אג', הפירוש של המילה הוא תרנגולת. שימו לב למילה הזאת, שהיא פירושה תרנגול, והיא נהגת דיק. שימו לב, יש לנו דלת, עם קסרה, פירושה, כי אומרים אותה די. במקרה הזה, דיק. יש לנו פה דלת י' כ'. דיק. דלת עם קסרה. זה תרנגול. והמילה האחרונה, אנחנו יכולים לראות דל עם דמה. אנחנו כבר יודעים שהמילה מתחילה בדו. במקרה הזה, דוב. דוב זה דומה מאוד לעברית, דוב. אוקיי? אז יש לנו דה, יש לנו די, ויש לנו דו. זה סימני הניקוד. בערבית יש גם עוד סימן שמקביל לשווה בעברית, והוא נקרא סוכון. פשוט מאוד, כותבים אותו ככה, אתם רואים עיגול מעל האות, הנה הוא, עיגול חלול וקטן מעל האות, והוא אומר לנו שבעצם צריך לעצור את ההגייה. זאת אומרת, זה לא כמו דה, די, דו, שהאוויר זורם, צריך לעצור. במקרה הזה, ד. עוצרים את האוויר. אוקיי? זה ממש כמו שווה בעברית. אם היה לנו סוכון על האות ב' לדוגמה, זה היה ב. על האות כ', כ, וכן הלאה וכן הלאה. למשל, פ, ח, ל, וכדומה. זאת אומרת, עוצרים את התנועה. זה נקרא אי תנועה, התנועה עצמה נקראת, הסימן עצמו, נקרא סוכון, וזה כל סימני הניקוד. יש לנו את הפתחה, שהוגים אותה יש לנו את הקסרה, שהוגים אותה אי, יש לנו את הדמה, שהוגים אותה או, ואת הסוכון, שמסמל עצירה של התנועה, כלומר ד. זה הכל, מקווה שהכל ברור.